נתחיל היום בעזרת השם את החיבור של המשנה ברורה משנה סופרים, מה שנתפס בסוף סימן למדבר, שעוסק בעניין של צורת האותיות. אבל לפני כן, לפני שהמשנה ברורה בספרו משנה סופרים מבאר לנו את צורת האותיות עצמם, אז הוא מקדים הקדמה בעניין של כסידרון. הדין הוא שתפילין ומזוזס צריכים להיכתב כסידרון. כתוב בתורה, ואויו הדבורים או אלה, מזה אנחנו דורשים שתפילין ומזוזס צריכים להיכתב כסידרן, שהסופר לא יקדים לכתוב את המאוחר לפני המוקדם. לא אם יבוא שלא יקדים פרשה שנכתבה מאוחר לפרשה שנכתבה מוקדם, שלא יקדים פרשה סבויו עם שומויה לפרשה שמה, פרשה סבויו כי הביאה יכול לפרשה סקדש, אלא אפילו מילה שנכתבה מאוחר לא יקדים לכתוב אותה לפני המילה שנכתבה מוקדם בתורה. ואפילו עוד אחת, שלא יקדים עוד אחת שנכתבה מאוחר לעוד שנכתבה מוקדם יותר. וזה פסול מהתורה. בכל זאת מביא המשנה ברורה שכאשר האות נכתבה אלא שיש בה פסול, כגון סופר שכתב את האות יוד בלי הקוץ, בלי הקוץ השמאלי, הדין הוא שאומנם האות פסולה, יוד שנכתבה בלי הקוץ שלה היא פסולה, אבל כיוון שצורת היוד ניכרת, מכיוון שצורת היוד ניכרת, אז לכן הדין הוא שאפשר לתקן את זה גם אחרי שהסופר המשיך וכתב הלאה את האותיות. אותו דבר באותיות א', ש' וע', צריך שהיודים שלהם ייגעו באות עצמם. כאשר היודים שבהם לא נוגעים באות עצמם, אז האות פסולה. אם הסופר כתב הלאה לפני, הסופר כתב את האות א', ש', ע', והיודים שבהם לא נוגעים באות עצמה, והוא המשיך לכתוב הלאה את האות, כאשר הוא חוזר לתקן את האות, אין כאן פסול של שלוי כסידרון. ולמה? מכיוון שהאות יש עליה צורת האות, ניכר עליה צורת אות, מכיוון שניכר עליה צורת אות, אין בזה חיסרון של שלוי כסידרון. המשנה ברורה אומר דבר שלכאורה, אומר המשנה ברורה, כל שכן שלחומרה אנחנו אומרים את ההלכה הזאת. אם לכולה אנחנו אומרים, שאם הסופר ימשיך הלאה לכתוב, ואחר כך הוא חוזר לתקן את האלף, את השין ואת העין, הדין הוא שאין בזה חיסרון של שלוי כסידרון, כי האות כבר נכתבה, יש עליה צורת אות, אז כל שכן שלכולה אנחנו אומרים כך, מה הכוונה לכולה? כל שכן שלחומרה אנחנו אומרים כך, מה הכוונה לחומרה? לחומרה הכוונה, כאשר סופר כתב אות, כתב אות א', והא' נכתבה שלא בדקדוק. היודים שבא' לא נוגעים באות עצמם. ואחר כך הסופר רוצה לתקן אות, רוצה לכתוב אות מוקדמת יותר. אז אף על פי שהאות א' היא פסולה, בכל זאת הוא לא יכול עכשיו לכתוב אות מוקדמת יותר. כי אף על פי שא' פסולה, אבל היא כתובה, היא כתובה כצורתה. אז היא נחשבת לעניין שלוי כסידרון כמו שהיא כתובה. אז הוא לא יכול אחר כך לתקן אות שכתובה קודם. כמו שלכולה אנחנו אומרים, שאין חיסרון של שלוי כסידרון. אם הוא חוזר לתקן את האלף, אם הוא חוזר לתקן את היוד, כל שכן שלחומרה נאמר, שאם הוא כתב את היוד ואת האלף, ואחר כך הוא רוצה לכתוב אות שכתובה מקודם, שיש בזה חיסרון של שלוי כסידרון. עוד כתוב במשנה ברורה. שאותו דבר עם האותיות נוגעות אחת בשנייה, אותיות בלי תגין, גם כאשר הוא חוזר לתקן אותם, אין בזה חיסרון של שלוי כסידרון, כי צורת האות קיימת. עוד כתוב במשנה ברורה בשם הפרימגודים, שכאשר סופר טעה ובמקום לכתוב לאבויסכו חסר, הוא כתב לאבויסכו מלא, הוא כתב לאבויסכו עם וו, לאבויסכו, במקום לכתוב את זה בלי וו, הוא כתב עם וו, כמובן שהוא צריך למחוק את הוו. אז יש פה חלל, יש פה חלל ריק באמצע תיבה, זה נראה כמו שתי תיבות. אז מה צריך לעשות? צריך למשוך את הבית, להאריך את הבית, שאז התיבה לאבויסכו תראה כמו תיבה אחת ולא כמו שתי תיבות. אומר המשנה ברורה בשם הפרימגודים שאין כאן חיסרון של שלוי כסידרון. ולמה? כי האות כבר כתובה, אות בית כבר כתובה, מכיוון שהיא כתובה, אין בזה חיסרון של שלוי כסידרון.
עכשיו אני אקרא קצת את הדברים, את צורת האותיות, אני לא אקרא את הכל, רק כמה גרגירים מהאותיות שכתוב במשנה ברורה. לגבי האות א', צורת האות א' זה קו באמצע ושני יודים, יוד אחד למעלה ויוד אחד למטה. צריך שיהיה עוקץ קטן למטה לצד ימין. לנקודה התחתונה יהיה לכתחילה עוקץ קטן למטה לצד ימין. יוד למעלה ויוד למטה צריך שהם ייגעו באות. כאשר הם לא נוגעים באות יש בזה חיסרון, יש בזה פסול. לגבי האות ב', צריך מאוד להיזהר בריבוע של האות ב' שלא תיראה כמו האות כף. והאות ב' מורכבת מדלת וו' למטה. הדלת, החלק העליון, הדלת נכנס בתוך גרונו של הו'. אז לכן צריך שהו', שהמושב יהיה לו קוץ כלפי מעלה בחלקו הימני. האות ג' מורכבת כמו ז' ועוד הירך. והירך צריך שיהיה שווה למעלה וקצת נוטה, שווה למטה וקצת נוטה כלפי מעלה. והאות ד' גגה ארוכה ורגלה קצרה. אם הרגל של הד' תהיה ארוכה, אז ייראה כמו חף פשוטה.